השם, כן. אתם מלאים ברוטו? איך אני שמעת השיעורים? בסדר? זה איכות טובה? לא שומעים הכי טוב. לא שומעים הכי טוב. אם זה יותר... בסדר, אני צריך לנות איזה אמפי כזה יותר טוב. מה שאלה? סליחה. לא, אם מחר יש לכם מקום ברוטו. אני צריך לבדוק את זה. אני לא יודע באיזה הרכב ניסה, אבל אני... אתם רוצים להצטרף? כן, מחפשים... בסדר, אני אדבר איתך. זה שיעור? זה לא הולך כל כך לפי הטקסט, לא? אפילו... זה כן, זה בגדול אני זורק את הרעיונות של הטקסט, זאת אומרת, לא בהכרח... לא יודעים איפה הוא נמצא, אם לא כל הזמן כאילו... לאט לאט לומדים. טוב. אז אנחנו עכשיו באמצע פרק ד', לא סיימנו את ד', באמת? כן, גם באינטרנט יש הרבה שיעורים. כן. על נתניהו. כן. שמעתי כל מיני. שמה? כן, גם בצרפתית. שמישהו בצרפתית. מצוין. כן. יותר... להבין. כן, להיות ב... נכון, נכון, נכון. טוב מאוד. תודה. להרבות את הידע. אז אני אעשה רק חזרה קטנה למה שדיברנו שיעור שעבר ומשם נמשיך, אוקיי? והנה אני מתחיל מ... נגיד אם אנחנו מתחילים מעמוד ח' למטה, משורה חמישית מלמטה, והנה שלושה לבושים אלו, אוקיי? והנה שלושה לבושים אלו מהתורה ומצוותיה, אף שנקראים לבושים לנפש רוח ונשמה, אם כל זה גבה גדלה מעלתה מהם קץ וסוף על מעלת נפש רוח ונשמה. זאת אומרת, דיברנו על זה שיעור שעבר, שלמרות שיש לנו נפש רוח ונשמה, אז הלבושים, דבר דיבור ומעשה, הם הרבה יותר נעלים. אגב, עוד איזה נקודה אחת חשובה לביור, את הנשמה לא צריך לתקן. נשמה מאחר והיא חלק אלוקא ממעל, נשמה היא עקרונית, היא כבר מתוקנת, יש לה היא תאורה, היא תאורה בדיוק, היא זכה ותאורה, והיא גם היא הגיעה מהקדוש ברוך הוא. אז לגבי הנשמה אין לנו מה לשנות או לתקן, אין שום שוני. זה לא התיקון, זה בדיוק העניין, זה לא התיקון של הנשמה, אלא זה תיקון יותר של הנפש, אם כבר, ואם כבר בכלל, זה יותר לבושי הנפש. כי בעצם הנשמה עצמה, כתוב בספר התניא שהיא חלק אלוקא ממעלה. זה חלק טהור וזך, שבעצם יורד לפה על מנת לבצע את השליחות שלו. מה שקורה, יש מקרים כאלה, שהנשמה היא טועה. זאת אומרת, היא, מרוב שהשליחות היא מאוד מאוד קשה, היו כאלה... זאת אומרת שהבן אדם, הרכב של הנשמה עם הרוח והנפש בתוך הגוף ובתוך המשימה שהיא קיבלה נופלת לטעות. כמו למשל, יש דוגמאות לכך, למשל בהיסטוריה היהודית, למשל, לא בדרך כלל ממש קיבל את שמו, שבתאי צבי למשל. הוא היה בן אדם מאוד מאוד גדול, מאוד, באמת היה בן אדם גדול, אפילו הבעל שם טוב בחה עליו, אבל בעצם הוא עשה טעות גדולה מאוד והוא נפל, ואחרי זה הרב יהודה פתיה הקדוש, הוא היה צריך לתקן את הנשמה שלו. הוא תיקן את הנשמה שלו ולקח לו הרבה מאוד זמן לתקן גם. זה היה תהליכים. והוא בסוף השלו תיקן אותו, הוא תיקן אותו וגם את נתן הזאת. זה לא משנה, אבל בגלל שהם עשו טעות, בגלל שהם דווקא היו גבוהים. כן? הם הגיעו לאיזו דרגה גבוהה ושם הם עשו את הטעות. כן? אבל בגדול הנשמה עצמה היא תאורה, היא זכה. אז גם הוא יודע, אחרי שהאדם נפטר, הוא יודע שבדיוק את האמת, הוא רואה כבר את הכל. זאת אומרת, אין פה יותר עכשיו מה שנקרא אפשר לטעות או לשגות. פה בעולם הזה אפשר לשגות. אבל למעלה בעניינים אתה רואה כבר את הכל. אתה רואה את הכל. כן. עכשיו, משהו שרציתי להגיד גם עוד דבר חשוב, אנחנו גם קשורים עכשיו גם כן בעצם מתקרבים לטועב. רציתי גם להגיד, אולי זה לא כל כך תניה, אבל להגיד כמה דברים שקשורים לטועב. אז ט"ו באב זה יותר עניין של ימים טובים לישראל. זאת אומרת שאם עד בתשעה באב התחילו, היו ימים קשים לישראל, תשעה באב זה שונן את יום החורבן, שבית המקדש גם הראשון גם השני,
בדיוק באותו יום, וגם כן מסמל הרבה דברים, קשיים של עם ישראל שהם היו עם חטא מרגלים. אז במשך 40 שנה שהם היו במדבר, כל שנה הם היו הולכים, היה טקס כזה, שכל שנה בתשעה באב הם היו צריכים לשים את עצמם בקברים, כל עם ישראל, וכל שנה היו מתים בדיוק בתשעה באב המון המון אנשים מעם ישראל. כן. אחרי 40 שנה. כן. ואחרי זה, אחרי שעברו 40 שנה, מה שקרה זה שהם כולם נכנסו לקברים. ואף אחד לא מת. אחרי זה הם יצאו, הם לא האמינו איך זה יכול להיות שאף אחד לא מת. ועבר זמן, פשוט אולי הם פספסו ביום. אז הם ראו את הירח במלואו. עכשיו שהירח במלואו זה תמיד יוצא באמצע החודש. יוצא ט"ו באב או כל חודש הוא. הירח נמצא ממש במלואו. וזה מסמל, ט"ו באב זה מסמל את ההשלמה של הקדוש ברוך הוא עם ישראל. זאת אומרת שהתחילו, בגלל זה אומרים, לא היו הרבה ימים יפים טובים כמו תשעה באב, ט"ו באב, סליחה, שעם ישראל חוזר. הם ידעו שהיה כפרה, כאילו, שהשם כבר סלח. כן, זה היה מסמל גם, שעבר ט"ו באב, הם ראו שאף אחד לא מת, אז הם הבינו שהשם כבר סלח. כי היה איזה עניין שלא יכנסו לארץ ישראל, הדור הזה, דור של המדבר, שהם חטאו בחטא המרגלים. אחרי לקח 40 שנה. אז בעצם ט"ו באב מסמל המון המון עניינים של שבא אל הקדוש ברוך הוא בעצם. זה לא רק אהבה, נכון, זה מעולה באמת דרך אגב להתחתן בט"ו באב. זה ממש טוב, כי גם בני זוג זה יום כזה שיש לו סגולות מאוד גדולות דווקא בחיבור רוחני, כן? לא בחיבור הגשמי. יש כאלה שלוקחים את זה לחיבור הגשמי, יש כל מיני, במקביל למה שקורה ביהדות, יש תמיד מבחוץ גם כן דברים שהם לוקחים את זה לכיוון של גשמיות יותר. אבל זה באמת נכון, כי ככל שבאדם הוא יותר רוחני, אז הוא רואה דברים יותר רוחניים. ככל שבאדם הוא יותר גשמי, אז הוא יראה את זה גם, הוא מפרש את זה בגשמיות. אז זה לא שגיאה שלהם, זאת אומרת, זה ככה זה עובד. בכל המערכות. הרב אשכנזי הוא אומר ש... למה יש כל כך שמחה בחתונה? הוא אומר שהטוב והיצר הרע הם... נכון, נכון, גם... הוא היה אומר את זה. כן, נכון. בגלל זה יש... אומרים על אשתו של... שזה כאילו שלום, אינו. כן, אומרים על אשתו של אחאב, איזבל. נכון, כך קוראים לה, איזבל? של איזירה. לא, אשתו של אחאב. אחאב, מה את ישראל? איזבל, אומרים שהיא זכתה... אחרי מותה שלא יעשו לה כלום לידיים ולרגליים, משהו כזה, לגוף שלה. אומרים למה? כי הייתה משמחת את הייתה משמחת למרות שהייתה מאוד אישה מאוד מאוד קשה, הייתה מאוד אישה מאוד מאוד קשה שעשתה המון בלגן, הובילה את אחיו לטעות גדולה, אבל בזה שהייתה היה לה משהו אחד חיובי שהייתה משמחת חתן וכלה, הייתה מוחה כפיים ולעזרת להם וכלה להתחתן. אז שבגילה שלה זה לא נאכן. כן, בגלל שהיא הייתה, הפעילה את זה לקדושה. כל דבר שעושים אותו לקדושה זה דבר שהוא קיים לנצח. כן, ולכן יש עניין כמה שיותר לשמוח ולרקוד עם כל הגוף דווקא. לא, יש כאלה שיותר שומעים מוזיקה עושים ככה עם האצבע. תרים את כל הגוף, לשמח וזה, כי באמת זה קדושה. לשמוח בקדושה כמובן. אז זהו, אז על ט"ו באב, עוד כמה דברים אני אגיד על ט"ו באב, דברים יפים. אז ידוע שט"ו באב יוצא בדיוק בחצי החודש. חצי זה ראשי תיבות גם כן של שלוש ערים שהן מאוד, מאוד חשובות לעם ישראל. חברון, ראשי תיבות של חברון, צפת וירושלים. יפה. זה בדיוק יוצא חצי. זה ראשי תיבות יוצא. יפה. חברון, שמעת את זה? צפת? לא, חברון, צפת וירושלים. אומרים שגם טבריה, גם קשורה, יש ארבע ערים. אתם יודעים שכל עיר מסמלת משהו. טבריה מסמלת מים. צפת מסמלת אוויר. ירושלים מסמלת אש. אומרים שבירושלים אין יום שאין אש. אין איזה כזה התפרצות של משהו. שם על יד הכותל, עניינים. אז, וחברון מסמלת אבן. יש לנו, זה בעצם ארבע היסודות, כן. ארבע היסודות. פעם עשיתי טיול.
בארץ, הנוצר היה נשים. אז כשהגענו לטבעי הים, אז דיברו על שיש הבאר של מרים באיזה מקום שם בכנרת. ומי ש... שותה משם זוכר לרצח. הוא מתחפה. היה איזה סיפור של אישה של הקרמאים משם. כן. ובעלה לא האמין בזה. ומי ששתה במים האלה, הוא התחפה. אבל יש מקום מיוחד כן, אבל הוא כל הזמן נדד והוא חנה בכנרת וידוע להריה הקדוש הוא השקע את רבי חיים ויטל מהבאר הזאת כי בתחילה הוא היה מספר לו את התורה והוא אומר לו תכתוב את התורה שלי ואז הריה הקדוש היה אומר לו והוא לא זכר הוא אומר בוא אני אקח אותו יום אחד במיוחד את רבי חיים ויטל שהרמחור שהיה ממש העוזר התלמיד הכי חשוב שלו והוא לקח אותו לאותו מקום והראה לו את זה ונתן לו לשתות כוס מים ואמר לו לא עכשיו כל מה שאני אגיד לך אתה תזכור וכך היה כל מה שהוא שתה הוא זכר זה ידוע, זה סיפור ידוע של הרי הקדוש כשמחיין מתה כבר לא היה מים הבאך לא נכון לכן היה עכשיו אומרים גם כן, גם לגבי שלמה המלך, ששלמה המלך היה בדיוק המלך מבחינת המלכים, הוא היה בדיוק מסמל את ה-ט' ו', זאת אומרת, את מלכות הזה, זה נקרא סיירה בשלמותה, כן? שם ירח מלא, ככה זה מסמל, מבחינת הדורות. ו... אחרי זה הייתה ירידה כמובן. כאילו אחרי שהירח מלא יש ירידה עד שהירח אוף פעם הופך להיות מצב שהוא לא קיים. הוא קיים אבל פשוט השמש לא מהירה עליו. יש מצב שהירח מלא באמצע. אז ט"ו באב מסמל המון המון דברים חיוביים. התחלות חדשות. גם המומלץ, המלצה, מי שיכול ללמוד תורה בט"ו באב יותר קצת, אז כתוב שמוספים אפילו חיים, סגולה. מוספים לו חיים, חיים רוחניים. סגולה מאוד טובה. בסדר, אז בואו נמשיך עם העניין אחרי שקצת הזכרנו קצת על ט"ו באב. נמשיך קצת עוד עניינים פה לגבי התניא. אז הלבושים האלה הם יותר עמוקים, הלבושים האלה יותר עמוקים מהחלקים של נפש, רוח ונשמה. הלבושים עצמם יותר עמוקים והשורש שלהם הוא הרבה הרבה יותר עמוק. כמו שנאמר בזוהר דאורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד. אני כבר אמרתי לכם דרך אגב משהו קטן, שאם בן אדם נגיד רוקד, נגיד יש בן אדם שמרגיש פתאום מצב רוח לא טוב, כן? אז אם הוא ינסה לחקור את עצמו, את מהות הנפש שלו, הוא לא יצליח לצאת מהמצב. קשה מאוד לצאת מהמצב. נגיד אדם לא מרגיש דיכאון או דכתוך, אם עכשיו אם הולך לפסיכולוג למשל, לא שאני כאילו מזלזל בפסיכולוגים, אבל מה הפסיכולוג יעשה? ישמע אותו, נכון? הוא ישמע אותו ויקשיב לו ויתן ככה, מה שנקרא, ייתן לו להתבטא. כי זה מפורדני לפחות. ייתן לו להתבטא, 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 ואז הוא כאילו יכול להבין את הבעיה שלו. זה עניין של מודעות. אבל למעשה הוא לא ישנה את המצב רוח שלו, הוא ישנה רק את המודעות שלו לגבי העניין שלו. וגם יש בעיה אחת נוספת בפסיכולוגיה, שהם לא לוקחים לחשבון את הנפש האלוקית, הם עוסקים רק בנפש הבהמית. הם יוצאים מתוך הנחה שלו, אדם יש רק נפש בהמית. דרך אגב, זה לא שגיאה. זה לא שגיאה שהם לא, נגיד לגבי התורה של פרויד, זה לא שגיאה. הרבה פעמים חושבים שתורה של פרויד זה שגיאה. זה לא שגיאה, זה דברים נכונים, אבל השגיאה בזה שהוא לא מכיל את כל המכלול, את העניין של הנפש האלוקית. זאת אומרת, כל העניין שהוא מדבר שם על יצר החיות ויצר המוות, זה קיים גם בקבלה. כאילו שבאדם יש לו שתי דחפים עיקריים בחיים. יצר החיים מצד אחד לבנות, לעשות, ומצד שני יצר הערש, שזה מתבטא ביצר המוות. זה קיים גם בקבלה, וזה דברים שהוא גם לקח ממסתדר מהקבלה. אבל הוא לא לקח, הוא לא לקח, הוא לא הוסיף את העניין, את העוד נדבך, שזה נקרא הנפש האלוקית. אז אם דיברנו על העניין של הפסיכולוגיה, אז אם הפסיכולוג נגיד ידבר וינסה, באמת לעודד את הבן אדם, לעורר אותו לשמחה, הוא לא יצליח. מה שכן יצליח לעורר את הבן אדם לשמחה, זה אם הבן אדם יעשה פעולות
שקשורות לשמחה, זאת אומרת כמו ריקוד, כן? כמה הסגולה הזאת גדולה, שבאדם ירקוד, דווקא ירקוד. כי על ידי המעשה, אמרנו שהשורש למעשה הוא גבוה מאוד, הוא משפיע על שורש הביבור, הוא משפיע על שורש המחשבה, הוא משפיע על שורש מהות הנפש. אוקיי? ואמרנו גם, הסברנו שיעור שעבר, מה ההבדל בין מחשבה למהות הנפש. יש הבדל, מחשבה זה עדיין לבוש, זה לא מהות הנפש. כי למה? כי אני עכשיו חושב משהו, מחר אני חושב משהו אחר. זה לא אומר, מה שאתמול הייתי, מה שחשבתי זה לא בהכרח מה שאני חושב היום. יש אנשים שאתה יכול לדבר איתם, הם חושבים עכשיו משהו מסוים, אחרי שבוע תגיד להם, אתה זוכר שאמרתי כאן? מה? אני לא זוכר בכלל. היום כבר נמצא במצב אחר לגמרי, הוא נמצא באיזה מהות אחרת לגמרי. אז המחשבה היא משהו שהוא לבוש, אבל מהות הנפש... לבוש זה כמו כלי כאלה? כן, זה משהו שהוא, כמו שאמרנו, לבוש. אנחנו לובשים בגדים? כן, אבל זה גם כלי, אתם משתמשים בו. אתה משתמש במחשבה, ברור, זה גם כלי, אבל זה לא מהות הנשמה. כן, מהות הנפש. אני אסביר לכם מה אני מתכוון. בדרך כלל גם קשור למה שאת פעם שאלת, למשל, עם המחשבה, איך זה מסתדר עם רגש. זה קצת משהו עמוק, אבל אני מקווה שבאמת זה יתיישב על הדעת. אני אסביר לכם ככה. אולי גם אפילו נגעתי בזה קצת, אני אסביר את זה קצת יותר בהרחבה. אם עכשיו... אני מדבר, כן? אני מדבר במילים. כל מילה היא סופית, נכון? כל דבר שאני אומר, היא באה, אחרת היא לא הייתה מילה. מילה זה מלשון הגדרה. כשאני קורא לזה כוס, אז אני אומר כוס זה. אבל אין לי יכולת בעצם, מה שנקרא, להגדיר את הדבר הזה באופן האינסופי שלו, כי יש פה דבר אינסופי. אבל אני הגדרתי את זה, נתתי לזה תווית, כוס. הגדרה זה מלשון גדר. נתיחמתי את זה, כן? נתתי את הגבולות גזרה של אותו דבר. למעשה, כל דבר הוא אינסופי, כן? אנחנו, שאנחנו חושבים במחשבה, זה בהגדרות. אנחנו לא יכולים לחשוב, נגיד, במשהו אינסופי. אתה לא יכול לחשוב... המחשבה היא מגבלה? היא מוגבלת, כן. היא מגבלה כל דבר שאנחנו חושבים עליו. כן. אתה, ישר אתה מגביל, נכון. אבל מה שכן, יש מושג כזה שנקרא, יש פה זה, בהמשך שאתה גם אפשר להבין את זה שיש נפש בהמית, נפש שכלית, ויש נפש אלוקית. זאת אומרת, הנפש השכלית היא בעצם הגדר של מה? נפש השכלית היא בעצם הגדר של המחשבה. למה? כי לפעמים האדם יכול לחשוב שהוא רואה דברים יפים, ונגיד הוא יכול לשמוע מוזיקה מאוד יפה, ודברים כאלה. הוא יכול לחשוב, וואי, זה רוחני. זה עדיין לא רוחני. כל עוד אתה מגדיר את זה במחשבה שלך, זה עדיין נחשב, הרבי מסביר את זה בפירוש, שזה נחשב ציפור. כאילו יש בהמה גסה, ויש בהמה קלה, כאילו, ויש מה שנקרא אוף, אוף שמעופף. אז האוף שמעופף זה בגדר המחשבה. כי הוא עדיין בגדר העולם, יש איזה מקום מסוים שהוא כבר לא יכול לעבור אותו. וזה העניין האינסופי, כן? המחשבה היא סופית, היא מוגדרת, אני יכול לחשוב מאוד, אבל מה שקורה, מה שכן קורה, זה אסור להתבלבל, כי הרבה פעמים הבן אדם חווה איזושהי חוויה, אתם מכירים את המושג הזה שאתה עובר למישהו, אני לא יכול להסביר לך את זה במילים. אני לא יכול, אני פשוט לא יכול, חוויתי משהו, אני לא יכול לספר לך את זה. אני יכול לדבר עכשיו שבוע. תמונות. לא בכך תמונות, אלא איזושהי תחושה או הרגשה עצומה מאוד. חזקה מאוד. מאוד חזקה, שאתה לא יכול להעביר במילים. אתה תוכל, אתה תנסה להעביר את זה במילים, אבל אף פעם הוא לא יבין את מה שאתה מנסה להסביר לו. זה רק משהו, אתה כאילו לקחת קצה של קורטוב. לקחת משהו, קורטוב מהקרחון, מה שנקרא. כן? כן. זאת הבדל בין היציבה, זאת שיש לך לרוב, והמעשה עצמו. בין היצירה... כאן מישהו שמייצר משהו. אוקיי. הוא יש לו חיון, בכל מיני דבר. איזשהו רעיון, נכון? וכשזה מגיע על הארץ... משהו בשטח, נכון. אז בטוח שיש הרבה הפסדים. נכון, נכון. זה בטוח שיש הפסד, נכון. נכון. למעשה, מה שאני עכשיו אומר, זה בעצם הוביל את כל התרבות המערבית על כל רבדיה, למצב של מבוכה מאוד גדולה, מה שעכשיו אמרתי. כי גם בפילוסופיה האירופאית הם הבינו את זה. איך הם הבינו את זה?
היה איזה פילוסוף אחד שקראו לו קאנט, אמנואל קאנט. מה שקרה, הוא הבין, הוא באמת, הוא היה אדם כנה, והוא הבין שיש אלוקים. אבל הוא לא הבין את זה דרך השכל, אמנם דרך המוגבלות של השכל, אבל דרך ההיגיון. הוא גם אומר, יש מושג הזה שנקרא פנומינון ונומינון. אז הוא אומר, פנומינון זה התופעה, כמו שאתה אומר, זה דבר הנחסר. אני רואה את הקוס, אני רואה את זה כקוס, יבוא מישהו אחר שיש לו ראייה אחרת, נגיד יש כאלה שרואים רק שחור לבן. אז הוא רואה את זה גם את הצורה, אבל הוא רואה את זה בצבעים אחרים. ויבוא, נגיד, תבוא חיה אחרת, ותראה את זה בכלל אחרת. ויבוא מישהו מיקרוסקופ, כל אחד יראה את זה בצורה אחרת לחלוטין. נגיד, כן? כן. כל אחד רואה את הסובייקטיביות שלו, הוא רואה את משהו, את הסובייקטיביות של הדבר. אז הוא אומר, אז איך אני יכול להגיד בכלל שאני יודע מה הדבר בעצמו? מה זה באמת? לא יודע. אני יודע, אני מגדיר את זה כמשהו שאני צריך לחיים שלי. אוקיי? אז יש נומינון, זה כאילו הוא קבע שהנומינון זה, ככה הוא מגדיר את זה, הנומינון זה הדבר של עצמו, זה הדבר הזה, לא כל קשר לפרשנות שלי או של מישהו אחר, אלא זה, יש פה משהו מסוים. יש פה משהו אינסופי, כן? אבל אנחנו מפרשים את זה, כל אחד לוקח את החתך שלו, כן? ומפרש את זה. אז בעצם, על זה זה אומר שאנחנו בעצם, כל המדע שלנו, שאנחנו בונים נדבחים, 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 אנחנו בונים את זה על פי הראייה הסובייקטיבית שלנו. מי אמר שאולי, כל הראייה שלנו אולי יש גויה, כי אנחנו רואים משהו... זה לא עניין שבאופן מיקרוסקופי זה כזה, באופן מקרוסקופי זה כזה, אבל אחר כך שאתה לא יודע לעשות את המעבר בין עולמות, אבל זה אותו דבר. כן, זה אותו דבר, אבל הוא, הדבר הזה, הוא מתפרש בעיניים. אולי זה רק אם אתה עושה את זה... אבל השאלה מה אנחנו עוסקים. אם אנחנו עוסקים, יש פה שתי אפשרויות. יש אפשרות שאת עוסקת בדברים על מנת לחיות בצורה טכנית. בדיוק, נכון? פרקטית. אם אני מתייחס לזה בצורה פרקטית, זה לא מעניין אותי מה שעכשיו אמרתי. כי אני רוצה לשתות, אני שותה, אני לוקח כוס, אני מגדיר אותו כוס. אבל אם אני חוקר את האמת, אז זה כבר משנה. כי אם אני עכשיו חוקר משהו ונוצר את האמת האבסולוטית של הדבר, אז אני יכול לקבוע משהו מאוד יפה לגבי החיים הפרקטיים שלי. אבל לגבי המציאות האמיתית, אני לא יכול לדעת כלום. זה גם מה שמתעסקים. זה כל העניין שלהם ניסו להבין את האמת. מציאות שלי זה פירוש שלי. נכון, זה סובייקטיבי. זה לא משנה. בדיוק, זה העניין שאנחנו כולנו סובייקטיביים. לכן דרך אגב הגיע הזרם הניהיליזם, שכאילו ניהיליזם, שבר את כל הכללים, ומאז כאילו כבר כל העניין הזה של המדע שמתבסס על ההיגיון כבר נפל. היום כבר הם עוד יותר עמוקים בתחושה הזאת, שהם מצאו גם פרדוקסים בין פוטון, במקום שיש עוד הרבה פרדוקסים שאומרים, שמבינים שבעצם השכל הוא מוגבל. אנחנו לא נוכל להגיע לאמת על ידי השכל. הם מבינים את זה היום. אז אני מתחבר למה שאת אמרת, שיש איזושהי כאילו שכל הוא מוגבל. יש משהו רגשי עמוק יותר. אבל מה שכן יש לנו, וזה מה שיש לנו, זה השכל. לא נוכל אף פעם, מה שנקרא, לא נוכל, אם אנחנו לא יבנו איזשהו קו מקשר, אז לא נוכל לתקשר. לכן אנחנו מודעים לזה שאנחנו סובייקטיביים. טוב, אני אשתח בקשה. נצא, אין פה איתם דיסקה, איתם דיסקה, איתם דיסקה על הבינה של פה. כן, אבל זה עובד בזה. אני חושב שהתיאוריות מתאפות. כן, אבל זה עובד כל הזמן, זה יפה. כן, כן. ראיתי סקר מבן אדם. ולחבר אותו... למסך של מחשב, כן? אז ניתן בעצם לראות, קטע כזה ספר, כאילו, לא. בסופו של דבר, כשמחברים שכל של בן אדם, מוציאים מבן אדם ומחברים אותו למחשב, ודרך מחשב מעבירים לשכל כל מיני תמונות, השכל לא יכול להבדיל האם זה תמונות או שזה חוויה שלו. אוקיי, כן, נכון. זאת אומרת ש...
זה הפרשנות שלו בעצם. לא, יש בסיפורי חסידות יש הרבה הסברים על זה שבעצם בן אדם, כל מה שהוא רואה זה סובייקטיבי לחלוטין. בו זה לא בהכרח משקף באמת אובייקטיבית. כן, דרך אגב, אחת הסיבות שכל מה שאנחנו חווים זה לא סתם אנחנו חווים את זה כמקרה, זה ממש הקדוש ברוך הוא רואה דווקא את הדבר הספציפי הזה. ודווקא את זה. עכשיו למעשה, דיברנו על זה פעם שעברה, אני חושב, כשאני מקשר כל סיטואציה אל הבורא, אז אני בעצם מביא רפואה לסיטואציה, כן? אתם מבינים מה אני אומר? למשל, אם בן אדם הולך ברחוב, ופתאום מישהו מפריע לו באיזשהו משהו, לא משנה מה. אז אם הוא עכשיו אומר, למה מפריעים לי, הוא נכנס למוחין בקטנות. אז אם הוא בעצם אומר, למה הקדוש ברוך הוא עכשיו רצה להראות לי זה שמפריעים לי? מה הקדוש ברוך הוא רצה לתת לי איזה פה משהו? אז יש הרבה טכניקות, יש כל מיני רמות של איך לקבל את זה. הרמה, אחד הרמות הכי גבוהות זה להבין שהקדוש ברוך הוא עכשיו מראה לאדם איך הוא מרגיש, איך הקדוש ברוך הוא מרגיש בעצמו. כן? קורה לבן אדם שלא במקרה. כן, לא רק שזה לא במקרה, זה גם עכשיו הקדוש ברוך הוא באמת חווה את מה שאתה עובר. אם אתה נגיד מרגיש עכשיו שמישהו מפריע לך או משהו באיזשהו אופן, אז אם זה באמת נוגע לך, אם אתה אדיש לזה, זה לא אומר לך כלום. כי יש שני אנשים שילכו ברחוב, ואחד ייפגע מזה והשני ימשיך. זה בכלל לא יפריע לו. אחד ממש ייפגע מזה, ככה זה לעומק. אם זה באמת פוגע לך, סימן שהקדוש ברוך הוא רוצה להראות לך משהו. אם אתה אדיש לזה, סימן שלא קרה כלום. כן? ואם הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לך, מה הוא רוצה להראות לך? אז אמרנו שאם נגיד, סתם למשל דוגמה, אתה לא מרגיש אהבה מהציבור, מהאנשים, לפעמים אפילו זה יכול לבוא בבית, אתה לא מרגיש אהבה מילדים או משהו, דע לך שהקדוש ברוך הוא מראה לך משהו. מה הוא מראה לך? למשל, הקדוש ברוך הוא יכול להראות לך שהוא רוצה יותר אהבה. ככה הוא רוצה, הוא מראה לך מה שהוא מרגיש, מה שהקדוש ברוך הוא כביכול מרגיש, כן? אבל הוא מראה לך את התמונה הזאת כדי שתתקן אותה. אז לכן ההמלצה היא באמת למלות את החסר על ידי תפילה, על ידי להכניס את התוכן הזה, כן? ולזה זה גם יש שמחה, כי בן אדם מבין שדווקא הדבר הזה שכביכול נראה שלילי, הוא בעצם בא להראות לך שהקדוש ברוך הוא בא לשתף אותך בזה. זה הרבה יותר גבוה מאשר בן אדם שמרגיש שלילי. כי במוחין בקטנות אנחנו מרגישים, אוי, כאילו, למה זה קורה לי, נכון? נגיד, בן אדם הולך בדרך כלל זה קורה הרבה בבירוקרטיה. בן אדם הולך לבירוקרטיה, אז הפקיד לא מתייחס אליו, וזה, ויש לו הרבה. והוא יכול להמשיך ככה שנים, אבל הוא יכול לעצור את כל התהליך הזה, אם הוא יעלה על הנקודה מה הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד אותו. ויכול להיות שברגע שהוא יבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לו, הוא לא יראו לו את זה יותר, כי הוא תיקן את זה. זה גם מה הוא עושים. זה ממש לא יראו לו את הנקודה, הוא כמובן לא יתרגש מזה, הוא תיקן את זה. אז מה הוא צריך לעשות? לעצור ובאמת להתפלל להשם, לנסות לקחת את הרגש הזה, את ההתכווצות הזאת, לקחת אותה להתרחבות, לאין סוף. ואז הוא דווקא אפילו כתוב שהוא מסביר בחסידות מדובר שהוא מקבל מוחים גדולים יותר, בכלל, באופן כללי. הוא הופך להיות אישיות אחרת ממה שהוא היה. קודם הוא היה יותר מצומצם, פתאום הוא יותר מרוחב. הוא מבין מה האלוקות רוצה להראות לו, מה הקדוש ברוך הוא רוצה. בסדר? אז זה גם העניין של הסובייקטיביות. כשאנשים נגיד בושבים על השואה, אז זה כל הזמן שאלה. זה אחד הדברים היותר קשים פה, כל הזה. זה דרך אגב הרבי שם דגש לזה. הרבי אמר שאל לו לאדם בתחילת דרכו לעסוק בכניסה למקומות מאוד מאוד קשים, אלא לעסוק ולשפוך אור על נפשו. זאת אומרת, אם נגיד מדובר על בן אדם שחוויה טראומה מאוד מאוד קשה, אז הטעות הטראגית הכי גדולה שהוא יכול לעשות זה להתחיל לבשבש בזה. כי אז בעצם הוא לא ימצא את עצמו, כי אין לו כלים להכיל את זה. הוא כל הזמן ייזכר בזה והוא יכאב לו ואין לו כלים לפעמים להכיל את זה. אבל אם הוא יתחיל ללמוד חסידות, יתחיל ללמוד בתורה, יתחיל להתעמק בגדולת השם, אז יש סיכוי מאוד גדול שיהיה לו יכולת השלמה עם העניין. אני אומר את זה מאוד מאוד בעדינות, כי
הנושא של השואה זה דבר טרגי מאוד, והרבי אפילו בעצמו לא נגע בזה, אבל כאילו אפשר להבין את זה ברמיזה שהתעסק עם זה בצורה כזאת. זאת אומרת, בשבילנו ככה, בהיסטוריה של יהודים היו הרבה מקרים, ובתשעה באב אומרים שהאימהות אכלו ילדים שלהם, מה שהיה, אז היו דברים נורא קשים. פשוט זה אנחנו מבינים שזה עבר כבר זמן רב, אז אומרים, זה משום שבת ציון חכה, כן, ישראל חכה. ושפה ישראל חכה, הרבה אנשים עדיין לא מבינים, לכן זה קשה להם. לא, זה קשה גם כי... השואה הגיעה רק לשלושה מקומות, רוסיה, גרמניה ופולין. שם היו מחנה ריכוז, או מלחמה. לא, גם בתוניסיה היה. כן, אבל זה לא היה כזה שהיו... מחנה ריכוז הרבה, כן, בסדר, אבל זה לא... גם כמה מיושב, אפילו כשאת הולכת לקחמל, את רואה בונקרים, שרשו שבגלל שסוריה היא צרפתיה, היה צרפתיה. אבל פרבות, גדול היה בפולין, ברוסיה, בסוריות, כן. היטלר הגיע מגרמניה, לא בצרפת. כן, אבל גרמניה, צרפת, היא אומרת שרוב מחנה ריכוז היה שם ושם. את יודעת כמה היו בצרפת? מחנות ריכוז? כן, את יודעת כמה? לא היו הרבה, לא כמו בפולין. לפחות מאה. טוב, זה לא... אבל זה לא הרבה, אבל זה המון. לא כאלה שיש מיליון, זה לא... אנשים שם עבדו, ולא שרפו כמו בפולין, בטרבלינקה, באושוויץ. לא שרפו, נכון, אבל... אז למה שם דווקא? אבל נגיד במרסיי שאני באה במרסיי, שכונה שלמה שרפו. כן, כן. כל הפנים, כל השכונה, כי ידעו שיש יהודים. כל הדברים שיש מעט, אז יש הרבה מקומות. וזה לא היה גרמניה, זה היה... זה רצון של הספקים אפילו. כן. אז למה זה היה? חיים בגלל זה. אז למה זה היה? משום שבגרמניה היא המולדת של רפורמה. בגרמניה התחילו יהודים להתרחק להם תורה. והמונים, והם אמרו שאנחנו גרמונים, גרמנים ממוצא יהודי. כך הם אומרים, היו מאוד קרובים. ברוסיה. אם חלילה, אחד מהילדים יוצא מהיהדות וזה, אז מה, נשחוק אותם? לא אחד, כתוב בתורה. לא, אבל הבעיה, היטלר עשה משהו לפי החוק, כי הוא עלה לפי על החצון של אנשים. אנשים הם נשאו בחירות, ובבחירות הוא קיבל את המקום שלו. ומי זה, הוא אמר, בחוש של אנשים היה, אם הגרמניה זה בבצב כאלה, זה לפי על היהודים. והכל הוא עשה ככה. ואנשים, הם קיבלו זה כמו מחלה. אם היו... אבל זה לא מה שאומר, אתם אומרים לא שמחה. אבל אני אגיד לך משהו, סתם רק כדי לעשות פה גישור קטן בין הדעות. הרבי אמר שאין לנו בעצם יכולת בכלל להבין את השואה. לא, נכון. אין לנו יכולת לתת את מה שנקרא הסנגוריה למה השואה קרה, כי היא קרתה, כי... אין לנו בני אדם. מה? אין לנו בני אדם. כן, מעבר, הרבי אמר ש... אין לנו יכולת לתת את הסנגוריה, כך הוא אותן. עכשיו, למעשה, הרבה רבנים בישראל כן נותנים כל מיני דברים. ואני אישית, אני הולך, זאת אומרת, מאחר ואני חבדניק, אני כאילו הולך לפי הקו של הרבי. שהרבי אמר, אפילו לאנשים לא להתעסק עם זה. היה איזה אחד שיצא מהשואה, בשן ויים, מה שנקרא, לא רק שן ויים, משפחה ו... והוא בא לרבי ואמר לרבי שהוא רוצה לטוע איזה יער ולהקדיש את השם על העניין של השואה, זאת אומרת, מה שקרה לו. אז רבי התנגד. רבי התנגד כי הרבי אמר שכדאי שלא להקדיש משהו למשהו שלילי. כביכול, דווקא אני שמעתי סיפור אחד על איזה אדמור אחד, אני לא זוכר את שמו, אבל הוא איבד 17 ילדים בשואה. לא יודע מי, כן?
ואישה ו-17 ילדים. הוא הגיע לפה לישראל, מה שהוא עשה, הוא התחתן שנית, והוא הביא 17 ילדים לעולם. תשמעו סיפור, זה סיפור אמיתי. הוא צפה בכל ה-17 ילדים מתחתנים, ואחר מכן הוא נפטר. בדיוק אחרי שהוא ראה את האחרון מתחתן, הוא נפטר. ובזה, הרבי אומר, בזה אתה מנצח. בזה שאתה לא עוסק בזה באופן שאתה מנציח את זה. לכן הרבי מאוד היה נגד הנצחת העניין. לא ללכת נגיד לשמוע לכם מבחני, אבל הרבי אמר לא ללכת נגיד לסיורים שם וכאלה. אלא דווקא הפוך. מה הם רצו לעשות? הם רצו לבטל את הכוח הרוחני היהודי. יש גם הסברים, מי שקצת מבין בזה, הוא לקח, אם אנחנו לזכרון לא מזכיר את שמו, הוא לקח סימבולים רוחניים. מי שחושב שזה רק כאילו כביכול טכניקה, זה לא נכון. הוא התעסק עם מיסטיקה מאוד מאוד עמוקה. הוא לקח סימנים טיבטיים, יש סמל טיבטי אחד שמסמל בנייה. והוא לקח, כן, מסמל בנייה. הוא הפך את הסמל לכיוון השני, כי הוא כמו שסמל ערב. עם זה הוא צעד קדימה. יש לו כל מיני, לא רוצה להיכנס מזה יותר מדי לעומק, כי זה חסידות, אבל אני קצת התעמקתי פעם, כאילו באוניברסיטה למדתי על זה המון, על מה השורשים של כל הסיפור הזה, וזה דברים לא פשוטים מה שקרה שם, כאילו, גם איתו, גם לא רק עם איתו, אלא גם עם סטלין. אני נרגע יותר מאיתו. את יודעת שסטלין נרגע... טוב, בסדר, בואו נתעסק עכשיו אבל באור. נתעסק באור, נעזוב את החושך, נתעסק קדימה לכיוון האור. אוקיי. אז עכשיו מעלתם לאין קץ, אז אמרנו הלבושים יותר גבוהים, כמו שנאמר בזוהר, דאורייתא וקודשא בריך הוא כול אחד. פירוש דאורייתא, תורייתא זה תורה בארמית, היא חוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא. עכשיו נכנסים לקטע מאוד מאוד יפה. זאת אומרת, התורה היא החוכמה והרצון, שימו לב, לא רק החוכמה, גם הרצון של הקדוש ברוך הוא. כי בכל אני רוצה עכשיו נגיד להמחיש את זה. בן אדם בא ואומר לך, אני רוצה שתדע מה הרצונות שלי בחיים. אז הוא כותב לך בספר את כל הרצונות שלו, אני רוצה ככה ואני רוצה ככה, לא משנה, כל הרצונות שלו. אז בזה שהוא כתב לך את הספר הזה, הוא נתן לך את כל הפנימיות שלו. כי הדבר הכי גבוה באדם זה הרצון. נכון? אם יש לבאדם איזה, דרך אגב, עוד משהו ברוחניות, יש רצון ויש תענוג. תראו, זה דבר מאוד בסיסי, זה קשור לכתר. בספירות זה קשור לכתר. למה אני רוצה משהו? למה אני רוצה, אפילו בדברים פשוטים, למה אני רוצה גלידה? אני רוצה להשיג את הגלידה כדי להתענג מהגלידה. למה אני רוצה ללמוד תורה? כדי להתענג מהרוחניות של התורה. זה ברוחניות, כן? אז ככה אנחנו תמיד, אנחנו מופעלים על ידי התענוג. כן? אין, בן אדם נורמלי, כל דבר, בן אדם נורמלי, אפילו דרך אגב גם חיות, הם לא יעשו איזושהי פעולה אם אין לו איזשהו עונג ממנה. לכן רצון זה הבן זוג של תענוג. רצון ותענוג. בחסידות בקבלה זה מוגדר עריך ועתיק. עריך זה הרצון להשיג את הדבר, כל הפעולות שאני עושה בעולם כדי להשיג את הדבר. עתיק זה עניין של התענוג, כן? עתיק עם עין, עתיק, מלשון עתיק, וערך עם א', א', ר', י', כ', אוקיי? עכשיו, זה מאוד מאוד מהותי העניין הזה, כי אנחנו כבני אדם נגזרים מהאלוקות, וגם הקדוש ברוך הוא בעצמו יש לו רצון, רצון. מה הרצון שלו? כזה כתוב. הרצון הכי עמוק של הקדוש ברוך הוא שיהיה לו בית פה בעולם הזה. להפוך את החושך לאור. זאת אומרת, איפה שעד... כי בכל פה יתהווה הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דירה בתחתונים. ובעצם כל המהלך הזה של שליחת כל הנשמות לעולם הזה, זה בעצם שנבצע את, את העניין הזה. שנקים פה את בית המקדש השלישי. וזה לא רק בית המקדש השלישי, זה כל אחד צריך להרגיש בפנימיות שלו שהוא חלק מהעניין והוא שליח של העניין. כן? אז זה העניין של הרצון. צריך להבין מה זה רצון. אוקיי, אז בואו נמשיך. אז הקדוש ברוך הוא עם התורה
וחוכמתו ורצונו של הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו כול אחד. כי הוא היודע והוא המדע. כמו שנאמר, להיב בשם הרמב״ם. ואף והקדוש ברוך הוא נקרא אין סוף, ולגדולתו אין חקר. ולית מחשבה תפיסה בכלל, כן? וכן ברצונו וחוכמתו, כי לכתיב אין חקר לתבונתו. כתיב החקר אלוקה תמצא, כתיב כי לא מחשבותיי, מחשבותיכם. הנה על זה אמרו, במקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא הנבנתו. ותמצא מהקדוש ברוך הוא רצונו וחוכמתו, בתרי"ג מצוות התורה ובהלכותיהם. זאת אומרת, שכביכול אתה נוגע פה עכשיו, אנחנו נוגעים פה באנרגיה עצומה, אנחנו נוגעים פה בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אין סופי. זה דבר שאין לו התחלה ואין לו סוף. דבר פלאי. כל דבר שהוא רוצה הוא יכול לעשות. כן? ומה הוא עשה? הוא צמצם את כל העניינים שלו לתורה. כביכול למסגרת שאנחנו חיים עכשיו, פעם נתת דוגמה למשל, נגיד שמעון רב עם ראובן על טלית. כן? כמו שכתוב בגמרא. אז שניהם רבים עם הטלית. ומה ההכרעה תהיה? כן? לא משנה, מי תפס את הטלית, מי זה, יש כל מיני תמונות שם, כל מיני שיעורים. מה ההכרעה תהיה? כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה. זאת הוא ירד עד לדרגה כזאת ששמעון רב עם ראובן. עכשיו תגיד, איך זה יכול להיות? מצד אחד, יש לך משהו כזה שהוא אינסופי, שהוא מופלא, שהוא עצום, שהוא מלא עונג, הוא מלא שמחה, כמו הקדוש ברוך הוא. זה משהו אדיר. והוא מתעסק בקטנות עכשיו בין ראובן ושמעון. זה בכלל נתפס בכלל. זה כמו נגיד, נסה לצייר את זה בדמיון, להגדיל את הקושי פה. נגיד מלך גדול נגיד כזה, אחד ש מתעסק עם כבישת יכבוש מדינות, הוא כובש כל יום איזה עיר, אני יודע מה, או איזה משהו כזה, כן? הוא מבחינתו משהו כמו הנגב, זה כמו החצר האחורית שלו, משהו כזה, כן, סדר גודל, משהו ענק כזה. הוא גם חושב במושגים כאלה, אתה רואה את זה, נגיד זה מלכים, הם לא חושבים מה שכן, הביא לו חצי כוס, יש כזה, חצי כוס מלח או שמן, אני אחזיר לו, אני לא חושב בדברים האלה, הוא חושב עכשיו לכבוש, או לפחות איך שזה היה במושגים של פעם, ג'ינג'יס חאן, מלך האונים, כבשו מדינות ככה בשניות. עכשיו פתאום הוא התחיל, פתאום המלך הזה, תנסו לחשוב שהמלך הזה עכשיו עוצר ועכשיו שואל, רגע, אתם רבתם שניכם, בוא נראה מי צודק, הוא פשוט לא התייחס לזה ככה, כי הוא פשוט יבוא וייתן לשניהם איזה הגרת זהב או משהו כזה ויגיד תעזבו אותי, אני רוצה עכשיו להתעסק עם עניינים הרבה יותר גבוהים, נכון? זה פשיטה שזה ככה. מה קורה עם הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא זה אחרת. עד לרמה כזאת שהוא רוצה לפתור לשמעון ולראובן את הדילמה שלהם עכשיו. ירד לרמות הכי נמוכות, כן? וכביכול זה דברים הכי קשים, כי כשאדם לפעמים לומד גמרא, אז הוא רואה נגיד שראובן ושמעון רבים על משהו, אז הוא אומר, מה הם רבים על הדבר הזה? יאללה, שיעשו איזה פשרה, מה אני צריך לקלט עכשיו מי מדייק את זה? אבל לא, הקדוש ברוך הוא יורד לזה, יורד עד לרמה הזאת, הכי נמוכה. והוא נותן להם את האמת, את הנתיב האמיתי, איך צריך לפסוק, באמת. כן? יש סיפור על איזה אבא ובן, סיפור יפה, אבא ובן שעסקו פעם, היה להם רק מיד אחד. ואבא היה מבוגר, הוא לא עבד, והבן היה רוצה לעבוד. אז הבן אמר לאבא, תראה, אבי, אני רוצה לעבוד, קר בחוץ, תן לי את המעיל, אני אתחמם, אני אביא פרנסה הביתה. אז האבא אומר לו, תשמע, אתה יוצא לעבור, אתה מתחמם, וזה אני פה יושב בבית, קר, אין לי תנור, פעם, כן? אין לי תנור, וזה, אנחנו עניים, וזה. תשאיר לי את התמיל, אתה קצת מתחמם ככה. התחילו להתווכח מי ייקח תמיל. טוב, אמרו, מה נעשה, נלך לרב. הלכו לרב. ניגשים לרב, הם באים, כל אחד מציג את הטיעון שלו, תשמע, אני עובד, קר לי, הוא אומר, לא, קר לי בבית דווקא, אני לא זד. טוב, אב אמר, תמימה, תעצרו שנייה, תבוא עוד שבוע, נמשיך את הדיון. טוב, יצאו מהרב, והם מתחילים ללכת בדרך, ומתחילים לחשוב, והבן אומר, מה אני עכשיו כזה קטנוני כלפי אבא שלי? אני אלך, אני קצת באמת יעשה ככה תנועות יותר מהירות, אני אתחמם מזה, תן תמיד לאבא שלי. ואבא בדיוק חושב הפוך, אבא אומר, מה אני כזה קטנוני כלפי הבן? אני ככה, ששימה לי סמיכה, אני יודע מה, אני תן תמיד לבן שלי שלא יהיה לך. טוב, פתאום עכשיו למחשב רבים הפוך. הוא אומר, תשמע, קח תמיד.
ולא אומר, כך אתה תמיד. ומתחילים לריב. לא, בוא נלך לרב. עוד פעם הולכים לרב. עכשיו הטענה הפוכה. עכשיו הם באים לרב, כל אחד אומר, אני רוצה לתת לו תמיד, הוא צריך לקבל תמיד. והשני אומר, לא, הוא צריך לקבל תמיד. בסדר, בקיצור, התחילו ככה. ואז הרב אומר, חכו רגע. הרב ככה בהתלהבות, יוצא, נכנס לזה חדר, יוצא, מביא להם עוד מייל, בדיוק כזה. אומר להם, חו. עכשיו שאתם אומרים, רגע, מה קורה פה? הרב, תודה רבה על המייל, אבל מקודם, שבאנו אליך, וכל אחד רצה את המייל, מה אמרת? תבוא עוד שבוע, עכשיו ש... שאנחנו רבים זה, אתה בא ונותן לנו מיל. למה אמרת אתה מקודם? אז הוא אומר, תראו, כשאתם באתם אליי, וכל אחד רצה את המיל, אז פעל בי גם התכנסות. אמרתי, טוב, אני גם אחשוב עוד שבוע מה יהיה איתם אחרי. אבל שכל אחד כזה הפעיל את הטוב ליבו, נתת את המיל, אז הפעילתי גם את טוב הלב. זה עשה לי גם כאילו רצון לתת, אז אני גם נתת. אז רואים שככה גם הקדוש ברוך הוא מתנהג דרך אגב. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בעצמו, אם הוא רואה כזה, מה שנקרא, אהבת ישראל, נתינה, אז גם הוא ככה מתעורר לתת, התערות את דלתתה, התערות את הלב. אז זה הנקודה כאן שאנחנו מדברים על ראובן ושמעון, אז אם הוא הולך, אם אתם הולכים בהתכנסות, אני הולך איתכם גם. אתם הולכים בהתכנסות לדעת איפה הצדק, אני הולך איתכם גם. אם אתם הולכים ברוחב לב, זאת אומרת, כל אחד הולך בו, אני גם הולך איתכם ברוחב לב. איך שאתה הולך, ככה הקדוש ברוך הוא הולך איתך. לכן נאמר גם, הבעל שם טוב אומר על הפסוק, השם צילך על יד ימיניך, שבעצם הקדוש ברוך הוא מתנהג, מה זה כביכול אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא צל שלך, השם צילך על יד ימיניך, אז הבעל שם טוב מפרש את זה, כן? בספר תהילים. הבעל שם טוב אומר, השם צילך, איך שאתה מתנהג, ככה הקדוש ברוך הוא מתנהג. אתה מתנהג ברוחב לב, הקדוש ברוך הוא הולך ברוחב לב. מתנהג בצמצום, הקדוש ברוך הוא מתנהג בצמצום. כי אתה והוא, הוא הולך איתך כל הזמן. אוקיי? אוקיי, אז בואו נמשיך. אז איפה שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא הבנותו, וצמצם הקדוש ברוך הוא רצונו וחוכמתו, בתרי"ג מצוות התורה ובהלכותיהן, ובצירופי אותיות תנ"ך ודורשיהן, שבאגדות, ומדרשי חכמינו ז"ל, בכדי שכל הנשמה, או רוח ונפש שבגוף, באדם, תוכל להשיגן בדעתה, ולקיימן כל מה שאפשר לקיים מהם במעשה דיבור ומחשבה. ועל ידי זה תתלבש בכל עשר תחינותיה בשלושה לבושים אלו. עכשיו יש עוד נקודה אחת חשובה כאן, שאם היית חושב, היית אומר, הקדוש ברוך הוא עכשיו, אני אתן בעצם דיור על העניין הזה, היה אפשרות כזאת שנגיד בן אדם יחיה ככה בצורה... שהוא עדיין לא מודע ללוקות, לא יודע מה קורה, מי זה הקדוש ברוך הוא. ואז באיזשהו שלב, ככה אחרי אלפי דורות, הוא יתחיל להבין מי זה הקדוש ברוך הוא. כן, היה אפשרות כזאת. נגיד כמו באוניברסיטה. זאת אומרת, כל עוד אתה לא הגעת, נגיד, לאיזה תואר פרופסורה, אז לא מדברים איתך בכלל במונחים של פרופסורה. אתה לא יודע מה זה בכלל. אבל הקדוש ברוך הוא בנה את זה בצורה כזאת, שגם ילד קטן, כן? שכביכול החוויות שלו מאוד מצומצמות ומאוד מכונסות בעצמו, גם הוא יכול להתקשר לקדוש ברוך הוא עכשיו. כן. ודרך אגב, בתורה אומרים אפילו למעליותה, שדווקא הילדים הקטנים אמרו, הנה זה אלוקינו. הם כאילו זיהו אותו ראשון, כי הם כאילו עוד לא חוו את ההסתרים. אבל זה עוד עניין. אבל למעשה מה שאני מדבר עכשיו זה שבעצם, זה לא שאתה צריך להגיע לאיזושהי רמה גבוהה מסוימת, ושם הקדוש ברוך הוא יתגלה אליך, אלא בכל סיטואציה וסיטואציה הקדוש ברוך הוא נמצא איך. זה כל היופי הזה, שגם בגלל זה הוא התלבש דווקא בדברים קטנים. כי מי המצב הכי קטן, אתה יכול לטפס איתו ולעלות איתו למעלה. אוקיי? אז זה הנקודה. ולכן אם שאלה התורה למים, מה מים יורדים ממקום גבוה למקום נמוך, כך התורה ירדה ממקום כבודה, שהיא רצונו וחוכמתו התברך, והורה את הדקות שברכוכו לחד, מחשבה תפיסה בכלל, כן? ולת מחשבה תפיסה בכלל. אז ממצב כזה שהקדוש ברוך הוא במקום כזה שאתה לא תופס שניהו בכלל, משהו מאוד מאוד גבוה, מאוד מאוד נעלה, פילו של עולם, משהו נפלא כזה ועצום, הוא יורד עד למקום שאתה כן יכול לתפוס אותו. אז יש איזושהי הדרגה, ודרך אגב יש לזה אין סוף. זאת אומרת, כל בן אדם יכול לטפס עד לידו, עד לאן שידו מגעת. אתה מתקדש, אתה עוסק באהבת ישראל, אתה תרגיש עוצמות אהבה, תרגיש ממש עוצמות אהבה עצומים,
שלא, שלא הרגשת בחיים שלך. אם אתה נשאר ברוטינה שלך, בקו שלך, תרגיש מה שתמיד הרגשת. כדי לפרוץ ולהרגיש דברים רוחניים גבוהים יותר, אתה חייב לפרוץ. אתה לא יכול, אתה לא יכול להישאר ברוטינה שלך ועדיין, מה שנקרא, להגיע לרבדים יותר עמוקים בקדוש ברוך הוא. בסדר? זה כמו בצר כזה שאתה מקלף אותו. כל פעם מתגלה לך עוד רמה יותר גבוה ויותר גבוה. וזה אחד המשלים, למשל, אישה אף פעם לא תדע מה זה לידה כל עוד היא לא ילדה. כן? זאת אומרת, אם היא לפני הלידה, אתה יכול להסביר לאישה, תשמעי ככה, צריך לעשות את זה, זה לא יעזור. כל עוד היא לא ילדה, אתה לא יכול להסביר מה זה. למה? כי היא הלכה, היא נכנסה לחוויה הזאת, אז היא יכולה להבין מה זה אומר. זה דבר מאוד מאוד גבוה. כן? לידה זה אומר זה ליד השם. אז הוא לא יגיע, הגברים לא יגיעו. חבל לזמן. לכן דרך אגב, אומרים לכן האישה נלקחה מהעצם. כן? קצת להחמיר לכם, אבל אומרים שהאדם הוא נלקח מהאדמה. נכון. אישה נלקחה מהעצם. זה משהו יותר גבוה. לכן גם הסנסורים הרוחניים שלה, היא מרגישה את זה חזק. דרך אגב, זו הסיבה גם שאישה, נגיד, בשנייה בוכה. למה היא בוכה, נגיד, מהר מאוד? כי הבכי הוא מעיד על ההרגש. מרגישה את הסיטואציה, והיא בוכה. הגבר, יש לו מסכים, הוא צריך כאילו לעבור מלאך אי ישר, באינטואיציה אחת, בשלוף אחד היא כבר נמצאת במצב אחר, רגשי, לגבי הסיטואציה. כן? היא גם הרבה יותר חזקה מהגבר. כן? יש קטעים שהגבר פשוט נשבר בהם. פשוט נשבר. כן? והאישה לא מחזיקה ראש. בסדר, קשה וזה. כן? מבחינה פיזית, הגבר יותר חזק, מבחינה נשית, האישה יותר חזקה. אני כבר אמרתי לכם את זה פעם, עושים על הין ויאנג, שדרך כלל הוא נכון לחלוטין. הוא נלקח מהיהדות. כל הדברים הרוחניים שקיימים במזרח הרחוק נלקחו מהיהדות. יש עדויות מוחלטות אגב העניין הזה. באמת, אפילו זה שיטות הקראטה של המזרח הרחוק, גם כן נלקחו מהיהדות. זה כל מיני שיטות לחימה שבבסיס שלהם הם דברים שנלקחו מהיהדות. מתנות ששלמה המלך נתן, שאברהם נתן, אברהם נתן לפלגשים. אז הדברים האלה נכונים, זה לא סתם שהדברים האלה... למשל, כל ההתייחסות, למשל, לתורת המזרח. אז ידוע, יש דבר מפורש על זה, שכל תורת המזרח, אם זה הרפואה הסינית וכל זה, זה התעסקות יותר עם התת מודע. לעומת רפואת המערב, שזה יותר התעסקות עם המודע. אתה רואה, זה גם מפירוש, אתה הולך לרופא מערבי, הוא נותן לך כדור, ראש השולח לך ניתוח. נכון? אתה הולך לרופא סיני, הוא נכנס לך, ככה הוא מנסה להבין מה הולך איתך, הוא פורס אותך לאיזה אלף עניינים כדי להבין לך מה גרם לך לנקודה הזאת. מאיפה זה ניקח? בגלל העובדה שהמזרח יותר מתעסק עם התת מודע. אגב, גם ברוסיה, למרות שזה נחשב מדינה מערבית, יש לה חלק שיותר קרוב דווקא למונגוליה. אז לכן גם ברוסיה הרבה פעמים אתה יכול לפגוש מישהו שגר במוסקבה, אבל יש לו איזו השפעה ממשב רוח שמגיע מאזור מונגוליה, או תשכן, כל מיני אזורים שם, שמתעסקו עם דברים שהם קשורים לתת מודע. גם ההתייחסות היא יותר... זה לא מדע, יש שוני בין המדע נגיד הרוסי לבין המדע הצרפתי או מארצות הברית, ככל שאתה הולך יותר מערבה, אתה יותר מגלה יותר ג'אנק פוד, כאילו. מצד אחד פתיחות, יש בזה, שלא תחשוב שיש משהו, שיש תרבות שיותר נהנית מהשנייה. מצד אחד במערב יש יותר פתיחות. כן, יש יותר פתיחות. המערב הוא בכל מקדם את הדברים. כשהסינים מצאו את האבק של הם עשו, איך אומרים? זיקוקים. זה נשאר זיקוקים שנים. והמערב התחיל להרוג אנשים. אז זה גם, דרך אגב, זה גם קשור לעשיו. זה עוניות והכל. זה גם קשור דרך אגב לעשיו, כן. שעשיו יותר נמצא במערב. באזורים של אירופה וארצות הברית, קנדה ורוסיה, זה האזור של עשיו, לעומת עמים אחרים שנמצאים במקומות אחרים. לא משנה, לא ניכנס לזה לעומק, אבל הנקודה היא שיש בזה מה שאין בזה. זאת אומרת, במערב יש יותר פתיחות, במזרח יש יותר מופנמות, מצד שני יותר עומק, יש כאילו, אבל זה חייב להיות להשלים אחד השני. אם רק צד אחד
יהיה במלחמה עם הצד השני, אז זה יוביל לקרע. אבל אם יהיה השלמה, זאת אומרת לקחת מתודות, מחשבה, ציניות, להלביש אותם על הרפואה שלנו, אז נגיע להשלמה בעולם הרפואה. כן? אז גם לקחת טכנולוגיה, נגיד, של ניתוחים, שבסופו של דבר, יש גם הסבר על זה מבחינה רפואתית, שכל העניין של הרפואה של המזרח הרחוק זה רפואה של ימי שלום. זאת אומרת, אומרים לבן אדם, אוקיי, אתה מרגיש עכשיו טוב, אבל בוא נשמור אותך נרגיש טוב, לא נגרום להידרדרות. לעומת זאת, כל המערב זה רפואה לזמן חירום. זאת אומרת, יש בעיה, בוא נעשה עכשיו פעולה. יש בעיה קריטית, בוא נפעל בפעולה. אז אומרים שאם נשלב את שתי השיטות, זאת אומרת, צד אחד, שבן אדם יהיה במצב של שלום עם עצמו, הוא יהיה במצב טוב, רק חלילה, אם יקרה משהו, אז נשלב את שתי השיטות, אז נגיע לשני. אבל שיטה אחת על חשבון השנייה לא תלך. טוב. אחד הוא חבן טבעי. מה? אחד הוא... לפני. חבן טבעי, כמובן. מה? כן, נכון. אז דרך אגב, כל הדברים האלה קשורים לכל העולם שלנו, זאת אומרת, כל העניין של המיקומים של העולם שלנו. אוקיי, ומשם נסעה, וירדה בסתר המדרגות, ממדרגה למדרגה, בהשתלשלות העולמות, עד שנתלבשה בדברים גשמיים, בענייני עולם הזה, שהן רוב מצוות התורה ככולם, בלכותיהן. ובצירופי אותיות גשמיות בדיור על הספר 24 ספרים שבתורה נביאים וכתובים, כדי שתהה כל מחשבה תפיסה בהם, ואפילו בחינת דיבור ומעשה שלמטה מדרגת מחשבה תפיסה בהם, ומתלבשת בהם. מאחר שהתורה ומצוותיה מלבישים כל 10 בחינות הנפש, וכל תריה גבוריה מראשה ועד הרגלה, הרי כולה צרורה בצרור החיים את השם ממש, ואור השם ממש מקיפה ומלבישה מראשה ועד רגלה. אז עוד נקודה אחת, שזה נותן לנו גם עוד אחיזה, ברגע שבאדם יודע שהתורה יורדת עד למקום כזה נמוך, אז שהוא לא יסתפק רק בפשט. כן? כשאתה לומד תורה, אל תסתפק רק בפשט. תבין שהתורה נלקחה ממקום מאוד מאוד גבוה. לכן, כשאתה לומד משהו, תחשוב איך זה מתבטא גם בעולמות עליונים. למשל, יש הסבר על, נתתי לכם את זה פעם אחת כדוגמה, על כתוב שאסור לקחת שור וחמור שיחרשו ביחד אדמה. נכון. למה? כי אין להם אותו קצב. בפשט, אין להם אותו קצב. החמור הולך ככה, השור הולך ככה. החמור יכול לעשות יותר, השור יכול לעשות פחות, אבל יש לו יותר כוח. אז אי אפשר לשים אותם ביחד. אבל למעשה, זה רק רמה של פשט. תחפש מה המשמעות של זה ברמה של הרמות היותר עמוקות. יש לאט, רמז, דרש וסוד. כן? הנוצחים לקחו את החמור ואת את השור, שמו אותם ביחד. אוקיי. באגדה, כאילו, שישו נולד. כן. נולד באיזה מקום, ובצד אחד יש השור, בצד שני יש החמור. הוא נולד... זה מסור, כאילו, דווקא. יש גם הערבים שלו, כאילו. ו... כן, זה מעניין למה הם לקחו את העניין הזה של שור וחמור. כן, האמת שהם עשו, הם גם, דרך אגב, אם כבר נגעת בזה, נגיד, הם, יש משהו מעניין, הם נגיד לוקחים את יום ראשון כיום שבת. כן, הם שיבוטים אצלם. הם לא לוקחים את יום שבת כיום שבת, לוקחים את יום ראשון. אומרת המוסלמים, מתי הם לוקחים? את יום שישי. אז הם כאילו עוטפים אותנו לשני הצדדים. אבל יש הסבר לזה, כל אחד למה דווקא הוא בחר את היום הזה. כל מיני, למה דווקא נגיד זה, כי הם הערים הם יותר, הם קשורים יותר לגבורות, האדמו"ר הזקן כן כותב את זה שהנצרות היא יותר קשורה לגבורות לעם מסר הוא גם גר בצפון כמו שאמרנו הם יותר הולכים על העניין של הגבורות ואילו המוסלמים יותר קשורים לחסדים כן? כמובן שזה קליפות כאילו הנוצרים זה קליפה של היהדות קליפת הגבורה כי אמרנו, הם עשו דברים אכזריים, כמו שהזכירו פה, הם עשו דברים אכזריים, דרך אגב, היום אבל יש השלמה היום, כן? היום יש, כאילו, כל עשיו בא יותר לקראת היהדות, רואים את זה בהרבה סימנים, כן? וגם הערבים, ויש תהליכים שהם מתחילים יותר לחפש אותנו, יש כבר את העניין הזה שהם כבר מתחילים לחפש את היהודים שינחו אותם, הם כבר מתחילים לקלוט את ההשלמה, אבל כל, בעבר, בעתיד, שהם עסקו בזה, אז הם היו מאוד מאוד גבורות, לכן, מה משלים גבורה?
חסד, נכון? ואיזה יום הם חוגגים את שבת? יום ראשון, שאמרנו שזה חסד, כן? אוקיי, ועכשיו תראו למשל לגבי המוסלמים. המוסלמים נחשבים קליפת החסד. קליפת החסד זה... מה זה קליפת החסד? זה עודף חסד. מה זה? יש מצב כאילו שבן אדם צריך להיזהר מעודף גבורה, נגיד אם הוא נגיד בחינוך ילדים, אם הוא מחנך ילד, כמו שאמרנו, אז בסדר, אתה יכול להגיד לו מה עשו, אבל לא להגיע למצב שאתה מתאכזר, חלילה. אם אתה מתאכזר, זה כבר אני חושב... מתאכזר, אתה אומר... to be mean, mean. באנגלית, אני יודע, בפרסית, איך זה אומר? טוב, לא שונה, מילה. שימישי. איך? שימישי. To mean, זה שימישי. נו, את חרזרית, אני אומר, את... אז זה דרך אגב, גם ההוראה, יש נגיד בית שמאי בית הלל, אבל יש בית שמאי בהגזמה. נגיד, מישהו בא לרב שלו, אז הרב שלו ישר, הוא שואל אותו שאלה, והרב כותל אותו, הורש אותו, עושה אותו שום דק כזה. אז הוא עושה שגיאה חמורה, כן? זה משהו שלא יודעת, כי עכשיו הוא שבר, הוא הרחיק את הבן אדם הזה עכשיו 30 שנה, כן? זה ברמה של גבורה מוגזמת, שאסור לעשות את זה. חלילה שלא תבינו שבית שמאי עשה ככה, בית שמאי לא נהג ככה, הוא היה יודע בדיוק בכיוון, כן? היה פעם אחד אפילו שחשב ככה, והוא צם אחר כך ששינה וקעו, שהוא חשב ככה, ואחרי זה הוא תיקן את הטעות שלו, בגמרא מסופר על זה. ומה זה, גם הוא צריך להיזהר, מה זה, זה חסד, חסד הקליפה. מה זה חסד הקליפה? חסד הקליפה, שאתה כבר עושה חסד באופן ש... מה זה? כן, בדיוק, אתה מבטל את המציאות שלך, זה גם של המחשב, וזה גם קשור גם לתאוות. תאוות זה גם קשור לחסד. או סמים דרך אגב, זה גם קשור לחסד. שבאדם כאילו מתכנס, רוצה ליהנות לזה, והוא כבר מפקיר את עצמו. כן? אז זה קשור יותר לאסלאם. המוסלמים, הם יותר עושים בקו הזה. כל אחד צריך להיזהר ממשהו אחר. אבל דרך אגב, יש מושג כזה שהם מתחברים. שתי הקליפות מתחברות. כאילו, לכן הם גם הרבה פעמים רבים. כתוב בספר הזוהר, שר ישמעאל מכה את שר עשיו, והם כל הזמן רבים ביניהם. אז זה העניין של להגיע לאיזון. להגיע לאיזון זה אומר להיות במצב של לעשות את החסד בקדושה, גבורה בקדושה. לא להגיע למצב של... כן. עכשיו, פה בישראל זה בעצם מרכז. זה המרכז ששופך את השפע לכל העולם. גם לצפון, גם לדרום. זאת אומרת, גם לעניין של הגבורות, וגם לעניין של החסדים. כן? המדמור הזה כן אומר שבצפון... בגלל שהיו גבורות, אז הקדוש ברוך הוא הכניס שם הרבה נערות, עצים, יופי, אוכל ושפע. בסך הכל, יש שם הרבה יותר נערות, למשל, לעומת אפריקה. אפריקה זה... הכל מדבר שערה שם. כן? אז למה זה קורה? כי זה לאזן, זה לאזן. יש שלומים. כן, יש שלומים. כן, נכון. אבל במקום גובר, במקום גובר. אבל זה לאזן את העניין. כי בצפון יש גבורות, אז הוא מכניס הרבה מים. אז יש איזון. בדרום יש חסדים, אז הוא מכניס פון כדי לאזן. זאת אומרת, תמיד תמצאו את העניין של האיזון בין הדברים. אוקיי. באמזוניה? מה? באמזוניה? איפה זה? בברזיל. ברזיל זה גם, אותו דבר, זה דרום. איפה ש... ארץ ישראל, שימי לב, איפה ארץ ישראל נמצאת ממש ליד קו המשווה. יש סיפור, יש ספר, אם מישהו זה מעניין אותו, אני לא יודע אם מותר לקרוא לכל... הוא אמר שבצפון יש מים, אבל באמזון... מבחינת הנהר. לא, גם באפריקה יש את הנילוס, הוא יוצא ממרכז אפריקה. מבחינת הנהרות זה לא משקף את האקלים. האקלים עצמו הוא שונה. אבל דרך אגב, יש גם מדינות כמו למשל אוסטרליה, ששם החורף והקיץ שונה. זאת אומרת, אני פעם הייתי במצב כזה, שטסתי לאוסטרליה, אז הייתי פה בקיץ, טסתי, כאילו, בחורף של פה, טסתי לאוסטרליה, אז שם היה גם קיץ, במקום הפוך. ואז חזרתי לפה, היה גם קיץ. הייתי שלוש שנות של קיץ, הייתי ביחד, אתה מרגיש כאילו, יש מצבים כאלה. השעות כאלה, שנגיד, זה יחסים גם בשעות, כן. אז יש אנשים שעושים כמו שני... לא שני שבתות, אבל שאתה יכול לקפוץ מיום לימים קודם. כן, נכון, יש גם עניין שאתה יכול לשמור שבת, אתה יכול לשמור שבת רק חצי שעה. תראה, יש מקום כזה בעולם. נגיד, לא זוכר איפה, אבל יש איזה מקום שאם אתה
הולך אלפיים אמה, אתה כבר נמצא בגדר של יום אחר. כאילו, כי היום כבר הוא אחר שם. כאילו, נדמה לי ביפן, משהו באזור שם, נכון? לא משנה, אני מתחשב איפה זה, עם הגליניש, וזה מי שיודע על הגליניש. וכל האי שיש בפוליט... איפה בעצם מתחיל היום? היום מתחיל ב... בהוואי, בהוואי זה מתחיל, נכון? כן, זה בהוואי. באמצע האוקיינוס השקט, נכון? יפן, הוואי. ניו זילנד, ניו זילנד. כן, שם מתחיל היום בעצם, נכון? אני חושב, אני לא... הם עשו ככה בשביל... כדי שיהיה מקום ש... מתי היה? זה יותר בלונדון שם, לא? לא, גרימיץ' זה בלונדון, נכון. אבל איפה היום מתחיל? נגיד איפה היום נגמר או איפה מתחיל? נגיד יש מקום מסוים שחצי שעה אתה פה כבר ביום אחר, אתה הולך איזה 100 מטר לפה, אתה כבר נמצא ביום אחר. יש איזה גבול שהיום מתחיל שם. לא משנה, זה... זה באוסניה. יש איזה אזור מסוים, עשו את זה בטח באזור כזה שאין אנשים, שלא יהיה שם מישהו שיוכל לעשות. אוקיי. וואלה, בואו נצפון. אוקיי. אז ואור השם ממש מקיפם ושם וראשה ועד רגלה, כמו שנאמר, צורי יחסה בו, וכתיב, כצינה רצון תאתרנו, שהוא רצונו וחוכמתו יתברך, המלובשים בתורתו ומצוותיה. זאת אומרת... הקשר יכול להיות רק דרך המצוות? הקשר לאין סוף, לאין סוף, כן. הקשר הסופי, עכשיו בן אדם מדבר עם בן אדם, יש ממד סופי, בתהליך הזה, מחשבתי, ויש ממד אינסופי. אם אתה מערב את הממד האינסופי, הרבה פעמים אנשים נמצאים, משאירים את הממד האינסופי בהסתר. כאילו אם תתחיל פתאום, תתחיל להגיד לכל בן אדם שוואי, וואי, זה כל... אז תכניס אותך לברבנה. כן? יש, הממד האינסופי הוא תמיד נמצא בהסתר. הרבי כותב על זה מאמר, הרבי אומר שכל תהליך אפילו בין שני אנשים, תמיד הוא מתחיל בלא לשמה. ולא לשמה. נכון, כתוב, מתוך שלא לשמה יבוא לשמה. הרבי אומר, מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, תמיד, מחייב. לא נכון, אף בן אדם לא מגיע לשמה למשהו. תמיד הוא חייב לעבור את התהליך, את הדבילת אש הזאת, שיהיה ללא לשמה. כן? למשל, בן אדם נפגש, סתם זה לך נומה, כדי להמחיש את הדבר. בן אדם נכנס לחנות. כן? חבדניק, נכנס לחנות. הוא בא לקנות עכשיו נעליים. הוא נכנס לחנות ומתחיל לדבר איתו, כן, כמה נעים או לא, ואתם מתחילים אפילו להתווכח על המחיר קצת. פתאום נזרקת שאלה כזאת, אפילו בלי, לא קשורה לשום דבר. תגיד, מאיפה אתה? נכנסים כבר לממד אישי יותר. ואז הוא מתחיל לדבר איתו, פתאום ספר, תשמע, אני ככה ואני פעם הייתי בחבד, שהייתי ילד הייתי בחבד, ועכשיו אני, תדע לך שאני יותר אותי ככה, אני חבד נקבעת, למרות שאתה חושב שאני, קרא לי את זה כמה פעמים, דרך אגב. שאנשים ממש אומרים לך פתאום, אבל זה לא היה בהתחלה, בהתחלה הוא היה מלא גבורות, מלא כאילו שלא נשמע. אז אתה אומר, טוב, אתה יודע, בוא תניח תפילים. ואז הוא מניח תפילים, הוא יכול לפקוט לך אפילו. מה אנחנו מניח לו תפילים? הוא בוכה. אבל בהתחלה, מה היה בהתחלה? רחתם על המחיר, התווכחתם. אז היה תהליך שלא נשמע, שזה היה כאילו רובד השכחי, והיה תהליך כבר של נשמע. זה לא תמיד מגיעים לנשמע. הרבי אומר, תמיד תעשה את הפעולות שלך, אף על פי שבהתחלה זה נראה לך שלא לשמע, בסופו של דבר, אם יתמזל מזלך, תבוא הרוח גבית, אז בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא יראה לך את הלשמע, ואם לא, אז תמשיך עם זה, אבל תמיד תהיה במצב של לדעת של, שלא לשמע. כן? פעם אוקיי? אח שלי עשה סרט, כן. על הגדה של פסח, ואמר, טוב, אני לא רוצה ביהודים. שלא יהודים. כן. והוא ביפס ב... יש רשימות שאתה מרפש אנשים, והוא בחר צוות כזאת, והתברר שכולם היו יהודים, שלא ידעו. אבל תוך כדי הסרט וזה וזה וזה, כולם היו יהודים. אז לא היה אבא לאנשים, אולי עשרה עצמו. זה סיפור פה. זהו, זה לא, שום דבר לא קורה סתם. כאילו, כל דבר, אז הרובד האינסופי הזה, הרובד האינסופי שפתאום מתגלה לנו, שאנחנו עמומים לו. זאת אומרת, יש מצב שפתאום זה תופס את הבן אדם שהוא אפילו לא יודע מה לעשות, כי הוא לא ציפה בכלל. זאת אומרת, תחזיר אותי אפילו למצב שלא נשמע. למה? כי זה נוח להיות זה לא נשמע. אנחנו מכירים את הכללים, אנחנו פועלים לפי העניינים הסטנדרטיים. אבל לפעמים הקב"ה, מה שהוא עושה, הוא מוציא אותנו ממה שאנחנו מכירים. זה קורה לנו כמעט כל יום. זאת אומרת, הוא מוציא אותנו מאיזושהי רוטינה, ואז אנחנו, זה מה שנקרא באיזשהו מקום הניסיון גם דרך אגב.
אם אתה יודע איך להגיב, אתה מכיר את כל המימיקות וכל האינטונציה של כל הדברים, אז עכשיו כאילו אתה נמצא בשגרה, אתה לא מתנסה, אתה כמו מה שנקרא טייס אוטומטי בחיים, כן? אתה יודע מתי ללכת למכולת, מתי זה, אבל פתאום הקדוש ברוך הוא זורק לך איזשהו אירוע כזה, שהאירוע הזה בחיים שלך אתה לא יודע איך להגיב. אתה נשאר כזה, אתם מכירים את זה? נשאר כזה, מה שנקרא, מה אני עושה פה, מה הצעד שאני עושה פה, כן? קפיצה למים הקרים. ושם דווקא בנקודה הזאת אתה יכול להתחבר לאינסוף, כן? אם אתה פועל נכון. או שאתה יכול בעצם להתכנס ולחזור למצב של שתיקה. עכשיו, אם אתה באמת פועל ונכנס לאינסוף, אתה יוצאת אמת עצומה בנקודה הזאת. זה פריצה אדירה. אז מה הקשר עם המצוות? אז זהו, אז המצוות, אז בואו נרד לקרקע. המצוות זה בעצם התחברות לאינסוף. כל מצווה זה התחברות לאינסוף. מה גורמת? אתה יכול לעשות את המצווה. מה זה הברכה עצמה גורמת זה? כן, גם הברכה, אבל נגיד יש מצווה למשל. למשל, לקנות את רוג בסוכות, כן? הגבר מוכרח לקנות את רוג בסוכות. אז אני לא יודע, הסברתי את זה, על הארי הקדוש. הוא אמר, יש לי מצווה עכשיו לקנות את רוג, ואסור לי להמעיט, אני צריך לקנות את רוג הכי טוב. מה הוא עשה? שואל לך לקנות את רוג? היה לוקח את הארנק, פותח אותו ככה, ואומר לה, מוכר, קח כמה שהאתרוג הזה שווה. שווה לו מלא שטרות שם, כן? עשרות, לא יודע מה, והמוכר יכל לקחת כמה שהוא רוצה. בזה שהוא עשה את הפעולה, אנחנו אומרות שזה סופי, זה לא, אין שם סכום אינסופי. אבל הוא הביא איזושהי נקודת אינסוף בתוך המצווה הזאת של קניית האתרוג. אתה יכול ללכת לקנות האתרוג ולהתחיל לבקח עם הבן אדם, ואז אתה קובע על מה רצית, אני רציתי לתרוג ב-80 שקל. אז הצרת סופיות למצווה. אבל אתה יכול בעצם לעבר בתוך המצוות את האינסוף. וכל אחד לגופו, זאת אומרת, אני לא אומר עכשיו, כל אחד, נגיד, בואי להיכנס פה כמישהו בדלת, תן לו את כל הבית. כמו אבל שם טוב, אתה יודעים שאבל שם טוב לא היה נרדם. הוא לא נותן את כל מה ש... את כל החושב. הוא לא היה נרדם פשוט. אז יש רמה כזאת, שהתחברות לכל מצווה באינסוף. אנחנו לא מספיק מוכנים להיכנס לזה. זה כאילו התבשלות כזאת מוכנית. אבל זה בעצם מה ש... זה הייעוד שלנו, להגיע למצב כזה, שאנחנו חיים בצורה כזאת הנה, כמו שסיפר לכם פעם, על זה שהיה עובד עם הרב מוטיגל, מרדכי בן רחל, שברגע זמן שאני זכות על שיעור לי. אז היה לו חבר שקראו לו רמי אנטיאן. והוא היה עושה מצוות, הרבי אמר לעשות הפצת משיח, לקח 800 מיליון דולר, והלך עשה הפצה ב6 רשתות בטלוויזיה העולמי. כן, ממש השקיע את כל הכסף הזה בקמפיין פרסום משיח. אז תחשבי, בן אדם נורמלי, כאילו, מה ישים חצי מיליון דולר, זה המעבד והמאסטר שלו. בוא לקח את כל הסכום, והכל היה... ויחד עם זאת, הוא בטוח שהתחושה הזאת שהוא עשה, המסירות נפש הזאת, על הממון שלו, אז פתח לו איזה צוהר אדיר, מבחינתו, הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא. וזה העניין שההתחברות שלנו למצוות זה פתיחה של קשר שבפוטנציאל הוא יכול להיות אינסופי, אבל אנחנו מחליטים כמה אנחנו רוצים לפתוח את הפתח הזה. אנחנו יכולים לפתוח סנטים, יכולים לפתוח, ואנחנו מחליטים איך לפתוח את הצוהר הזה, הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. מה שכן חייבים לפתוח קצת, כן? חייבים לפתוח את ה... אסור להשאיר את זה במצב של סגור, לכן אפילו כמה שקלים, כמה זה, לא משנה, כל אחד בעניינים שלו לפתוח את הקשר שלו עם הקדוש ברוך הוא. וזה, לכן, איפה הקדוש ברוך הוא נמצא במצוות? שם אתה מתחבר לאינסוף. מה? תדבר על זה. טוב. זה מאוחר כבר? אז אולי נסיים, באמת. מה? אולי כמה שבוע נעזור. אז בסדר, טוב, אז נעצור כאן את השיעור. אתם יודעים מה? אז טוב, בסדר, פעם הבאה כבר. מה? נשאר קצת. אתם רוצים לסיים את הפרק? כן, כן. ככה יהיה. בסדר, אוקיי. ולכן אמרו, יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, מתחברים לאינסוף, מכל חיי עולם הבא. כי עולם הבא הוא שנהנים מזיו השכינה, שהוא תענוג ההשגה. עכשיו, בעולם הבא אנחנו רק נהנים מהזיו של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא חווים את ההתאחדות איתו במעשי המצוות. ואי אפשר לשום נברא, אפילו מהעליונים, להשיג עם איזו הערה מאור השם, ולכן נקרא בשם זיו השכינה. אבל הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, לית מחשבה תפיסה בכלל,
כי אם כאשר תפיסה מתלבשת בתורה ומצוותיה, אז היא תפיסה בהם. ומתלבשת בקדוש ברוך הוא, ממש, דאורייתא וקודשא בריך הוא, כול אחד. ואף שהתורה נתלבשה בדברים תחתונים גשמיים, הרי זה כמחבק את המלך, דרך משל, שאין הפרש במעלת התקרבותו ודזיקותו במלך, בין מחבקו כשהוא לבוש לבוש אחד, בין שהוא לבוש כמה לבושים, מאחר שגוף המלך נמצא בתוכם. וכן, אם המלך מחבקו בזרוע, גם כשהיא מלובשת תוך מלבושיו, כמו שנאמר, וימינו תחבקני, שהיא התורה שניתנה מימין, שהיא בחינת חסד ומים. אז אני רק אסכם את הנקודה הזאת, את כל הקטע הזה. זאת אומרת, בעולם הבא, אני רק נהנה מהזיו שלו. בעולם הזה, מאחר והרצון שלו, כמו שאמרנו, מחובר בתורה, אני מתחבר עם הרצון שלו, שזו הנקודה הכי עמוקה בקדוש ברוך הוא. כן? אז הוא אומר לך פה שלא משנה, אפילו שזה נראה לך בהסתרים, אתה לא ממש רואה את ה... ממש לא רואים את הקדוש ברוך הוא פה, אלא יש מלא הסתרים, כן? מלא הסתרים, וזה כל העולם בנוי ככה, שזה יהיה הסתרים, כדי שיהיה עניין של ספקות כזה באמונה, שאם אדם מכריע לזה, אז יש לו שכר לזה. אז על ידי זה שהוא באמת הולך בדרך שלו, זה לא משנה אם הוא הולך בדרך שלו עם לבוש אחד או אלפי לבושים, אבל הוא נמצא עם המלך. זהו, שם כוח, סיימנו את פרק ד' נכון, ומישון צבתא גם, מישון צבתא.